טוב, יש לנו משחק בין אופק לתאיר, כשתאיר שחורה ואופק לבן. המלאך הזה, אני יכול להגיד שהוא לא ג'וסקי, אבל היום כבר לא רואים את זה יותר. אני חושב שככה הרצף הולך, עכשיו לבן צריך להגן, או לשחק כאן, שחור מקבל סנטה. עכשיו פחות טוב לו קיץ, אחרת היו ממשיכים לשחק את זה, פשוט לא ראית המהלך הזה אף פעם במשחק מצוינים. בכל אופן, המהלך הזה לא כל כך טוב, כי עכשיו לבן פשוט יכול להשיג את הצורה הטובה הזאת, וזה כבר טוב מדי ללבן. למעשה, שחור יורד כאן, שחור עולה למעלה, זה גם סוג של ג'וסקי, אבל פה כמובן שחור יעשה אתרי, ולא פשוט יחבר, כי זה טוב מדי ללבן. זה חילוף שהוא גם תורם יותר ללבן מאשר לשחור. אני הייתי עדיין עולה למעלה. וואו, זה אמיץ. העניין הוא שפינסר מאוד מפחיד אותי כאן בגלל שהקבוצה הזאת אין לה שום בסיס לעיניים וגם די דקה. אין לה... זה ההפך מתיקנס, כי הוא... נגיד שלבן מוסיף מהלך, שחור יהיה חייב לברוח החוצה. כן, כאילו, אני מניח ששחור כמובן רוצה לקבל את זה או את זה, אבל בתור לבן אני הייתי מיד עושה פינסר. השאלה היא איפה בדיוק, יכול להיות שכאן. לא, זה... ככה שחור יכול פשוט לחזור לווריאציה הזאת, או זאת. גם בסדר. כן, את המהלך D3 משחקים בדרך כלל, יש כבר ללבן אבן באזור הזה. המהלך הזה בעצם מנסה להתקיף את F3. אבל בגלל שאין לנו כאן אבן, בעיקרון דבר ראשון, אם לא הייתה קבוצה שחורה, אז השחור יכול פשוט להתקיף מהצד השני. כרגע הוא לא יכול, אבל גם זה מספיק טוב בגלל שלבן חייב לחזור עכשיו ולהגן, אחרת שחור יכול להתקיף, וההתקפה הזאת מאוד כואבת. אם לבן ממש רוצה להשיג את הפינה, יכול לשחק משהו בסגנון הזה, זה נותן צורה מאוד טובה לשחור. כן, אני הייתי מתקיף כאן את לבן. בדרך כלל כאן קופצים למעלה. אם שחור מנסה להציל את האבן הזאת, אז המהלך הזה חזק מדי בהתקפה על שחור. השחור יצטרך לשחק משהו בסגנון הזה, כדי להם להתחבר ולהשיג פינה מאוד קטנה. שבדרך כלל קופצים כאן, ואז שחור צריך להגן, ועכשיו אנחנו יכולים לאכול את האבן הזאת, או להיכנס לפינה, ואז לצאת עם האבן. המהלך הזה פחות טוב. איך שחור הגיב? לא. היה שמשחקים B16, עכשיו הפינה כבר של לבן, והאבנים של שחור די חלשות. כאן צריך לשחק את המהלך הזה, לבן יורד למטה, וקורה משהו כזה בערך. נניח שזה מספיק טוב. או ששחור יכול לשחק כאן, ואני אצא החוצה, אפשר להילחם. המהלך הזה בכלל הוא לא כך טוב, אבל השחור לא הגיב עליו בצורה נכונה. בשלב הזה אני מוכן בתור שחור, אני אפילו לא צריך להוסיף את המהלך כאן. לדעתי אני הייתי לוקח פה את שחור. למדתי פשוט לחבר. שאחרי זה את הפינה כבר של שחור. אין לנו כמעט אג'י גם לשחק. המהלך הזה לא כך עוזר לנו. וואו. לא, זה ממש
זה רע מאוד. לא יכול לשחק כאן. אבל לא רק שעדיין יש כאן כוח, האבנים האלה. אני חושב שלבן מת. כל עוד שחור משחק כאן. סולם עובד. סולם עובד לשחור. כן, לבן פשוט מת כאן. לבן פשוט מת. גם המהלך הזה הורג. כן, המעשה יכול להיות שהוא אפילו יותר טוב. אני פחדתי מהחתך הזה, אבל בעצם כרגע שחור יכול פשוט להגן עליו, אבל עדיין מת. הוא יכול אפילו להמשיך לדחוף כאן. אין לו מה לפחד. כן, זה מצב שהוא... מרגיש שאם אני הייתי משחק את המשחק הזה בתור לבן, כנראה שהייתי נכנע. אבל ברמות האלה אני מניח שעוד אפשר להמשיך לשחק. זה מהלך שהוא מאוד קטן. לבן כל כך חזק והדורשים רוצים לחזק את השטח, אפשר לקפוץ הרבה יותר. אפילו זה עכשיו קטן מדי. אז אפשר, דבר ראשון, אם אתה ממש רוצה קרוב, אפשר גם לחתוך. מה שמבחינתי החתך הזה הוא לא מספיק גדול. שחור פשוט יקריב את האבן. אין מה לשחק באזור הזה בעצם. לבן צריך להתקיף כאן, או להיכנס לפינה. משהו כזה. טוב, שחור מנסה, אגב, דבר ראשון, אם הוא משחק כאן זה כבר חילוף שהוא טוב לשחור. אבל שחור יכול פשוט להתעלם, זה לא מספיק גדול. גם המהלך הזה הוא לא יוצר שום שטח. בשורה החמישית להשחק כאן, וגם מנסה לפלוש לשחור ולהוריד עוד שטח שחור במה שבונים ללבן, זה גם כבר יוצר שטח באזור הזה. מהלך הרבה יותר גדול מאשר לשחק כאן. זה אחרי המהלך הזה שחור יכול להיכנס ובעצם לבן לא ישיג שום דבר. זה כמעט כמו להעביר את התור. המהלך הזה אפילו אם לבן מחבר כאן, אני לא רואה סיבה לשחק אותו. הוא לא תורם. אני חושב שכל המהלכים האלה הם מיותרים בתור שחור. קצת אפילו אם לבן משחק כאן, דבר ראשון, שחור עוד לא יכול לתפוס אבן או פוגש בקלות. דבר שני, לבן יכול להתקיף, או כאן או כאן, האבנים הן מאוד עוזרות ללבן. המהלך הזה פחות טוב. עכשיו כל מה ששחור יכול להשיג כבר אי אפשר יותר. שחור כבר חזק, היחיד שחלש כאן הוא לבן. האבן הזאת בפי 8 היא פשוט הייתה לא חשובה. צריך להבין את זה. כי שתי אבנים Q8 ו-R8 הן חזקות, יש להן עזרה מכאן. שזאת אימא שהיא כביכול חותכת, אבל לא באמת. לא מספיק. לא מספיק. הייתי משחק את זה ואז מתקיף. כן. טוב, כן, הדבר היחיד שנהיה כאן זה שלבן השיג קבוצה חדשה, איבד את הסנטר, ועכשיו באמת שחור זכה להגן. זה מהלך שהוא גם יחסית קטן. למעשה המהלך הזה בתור שחור הוא גוטה. לבן לא יגיב עליו. זה לא... גם על המהלך הזה אגב הוא לא יגיב, זה לא משנה. בגלל ששחור כבר אין אג'י, בגלל ששחור חזק, כל המהלכים האלה זה
ביבס כבר 4 מהלכים משיג 10 נקודות, זה לא מספיק חשוב. אתה פשוט לא עובד. אבל אני יכול לשחק כאן. הוא יכול גם לשחק כאן, אבל עם המהלך הזה, שעכשיו שחור משיג את זה בסנטר. טוב, זה פחות טוב. אז מכל המהלך הזה כמובן שלבן צריך להגן או כאן כדי למנוע את המהלך ששחור שיחק שם. הוא מאוד מאוד כואב. לא יכול פשוט לשחק את זה. אין פה חתך בגלל שלא משנה מה לבן עושה, שחור יש את זה בסנטר ואת זה בסנטר, אז יכול להתחבר. אפשר פשוט לשחק כאן. לא. הרב הזה עכשיו אני יכול רק להיכנס מלמטה. אז אני חושב שבגלל ששחור מוביל כבר ולא מעט, אז חייבים לעשות משהו, אי אפשר... הוא לא יכול גם להציל את האבן הזאת כרגע, הוא צריך לחכות ששחור יתקיף אותה. אחרי שהם ישחקו בווריאציה למעלה, אם שחור ננסה להתקיף, אז שלבן צריך לחיות, הוא לא יכול להרשות לעצמו להוסיף עוד מהלכים שם בגלל שהוא בפיגור. במהלך הזה, דבר ראשון לבן צריך לחבר, ולאכול את האבן הזאת כאן זה רק תורם לשחור לאכול את האבן הזאת שהיא יותר חשובה. לא, אני הייתי פשוט משחק כאן. פותח את האבן, מספיק טוב. אחרי שמחברים, אז אני יכול לחבר את כל הקבוצות שלו. גם ככה. אבל אני יכול לשחק את זה, אני חושב. כשאתה יורד למטה, אפשר עוד אחד. להתחבר. כן, זה פחות טוב ללבן. אפשר יכול פשוט להמשיך. הוא יכול לעשות תנוקי האמת, הוא יכול להגן על הפינה. אין לי מה לפחד כאן. מה כבר לבן יכול להשיג? אתה הרי אוקיי. אתה הרי אוקיי. לא השגנו כלום. פשוט צריך להגיב מהצד הזה. בכלל, שיש לנו אבן של 4-4 ועם עזרה, בדרך כלל שיכנסו ל-3-3 אנחנו צריכים לחסום מהצד שהוא לא האבן הזו. אחרת היא לא תורמת. כמה לבן שיחק? יש לנו פה שתי אפשרויות. אגב, יכול להיות שאני בתור שחור, כאן, אני מנסה לעשות משהו יותר אגרסיבי כמו המהלך הזה. נניח ככה, עכשיו לבן לא חי בפנים. פשוט צריך לצאת החוצה. רק משהו בסגנון הזה. כאן הוא יכול להשיג קו. אם הוא מתחבר, אז בשביל להרוג, זה מספיק. עכשיו אני צריך לברוח החוצה, אבל אין לו כל כך לאן. זה מה שמשחקים אותו כשהם ממש חזקים באזור. כל הסיטואציה הזאת בכלל היא מוזרה, כי שחור עשה טעות שהוא לא חסם מכאן. אני אראה וריאציה איך זה הולך. באמת שיש פה הרבה אפשרויות. אחת מהן, זה כאן. נניח. עוד אפשרות. גם אפשרי. בכל אופן, כאן לבן יכול או לקחת פה נוקי ולצאת החוצה, או לשחק כאן עכשיו. שימו לב שאם שחור עושה אתרי, אז יש לנו פה סולם. עכשיו שחור חייב להגיב ככה. עכשיו שחור יכול... רגע,
מניח שהוא יכול לשחק כאן. עכשיו יכול שחור כן יכול לשחק את זה בגלל העזרה. לא, פשוט צריך לקחת את האבן הזאת ולצאת החוצה. שחור לא יכול לחסום, העניין שאם שחור מנסה לחתוך אז אפילו מוציא את שתי האבנים האלה בגלל שזה אתרי. ככה שחור לא יכול לשחק ככה, הוא לא יכול לחסום את האבן הזאת. גם כנראה פשוט יעשה את הנוגי כאן. אוקיי. הראשון, אני לא רואה סיבה לשחק את זה עכשיו. אני פשוט מגן. יכול להיות שזה הורס עד, יכול להיות שיש כאן דברים שאפשר לשחק. כמו למשל... נראה לי חי. טוב, זה לא כזה קריטי על זה. בכל אופן, המהלך הזה לא עוזר בשום דבר. עדיפות. לשחק כאן ישר. כן, זה מהלך נחמד, הוא גם מנסה להתקיף וגם ליצור מוער. בשלב הזה, ללבן יש לא מעט שטח, אבל המצב שלו נראה לי די רע. לא, מאוד רע אפילו. האמת היא ששחור לא צריך כל כך הרבה באמצע בשביל לנצח. זה לא עובד פשוט. זה נחמד בשביל אנד גיים, אבל יש יותר חשוב ללבן להשאיר את המקום הזה חלש בשביל איכשהו לנסות לצאת בסנטר, אני יודע. צריך להתקיף כאן. בגלל שמשחקים את זה, אז אוקיי, אז סבבה. אבל השגנו כמה נקודות לאנד גיים, אבל זה לא מספיק טוב. זה לא מספיק טוב. למרות ש... זה יותר מסובך מזה. אבל השחור לא יכול להשיג ככה בגלל... יש כאן סנפבק. איך הוא כן יגיב? זה נראה לי מספיק טוב באמת. כן, זה גם, באמת, לבן השיג פה לא מעט, אבל הוא איבד את הסנטר שלו ועכשיו שחור יותר חזק, הוא יכול להתקיף די בקלות. זה מהלך נחמד, אמנם זה נחמד, זה ויצא נחמד, מה שלבן שיחק, אבל זה לא לעכשיו. אוקיי. כן, שחור שלך פשוט יותר מדי במרכז, המשחק הזה נראה די גמור. שחור לא צריך להשיג כמעט כלום יותר בשביל לנצח. לא, המהלך הזה הוא... האבן הזאת זה פשוט לא שווה שום דבר. אפילו אם אנחנו רוצים לעשות כאן אוברפליי ולנסות לחיות בפנים, אז זה לא יודע, משהו כזה, ובכלל אנחנו לא צריכים בכלל לשים לב לאבן הזאת. אין לה נקודות חופש, היא לא חותכת כלום. פשוט להתעלם ממנה. אבל אני די בטוח שלבן חייב לשחק כאן. זה לא מספיק בשביל לנצח, אבל אין מה לעשות. לא יכול פשוט לחתוך, זה מספיק טוב בשביל לנצח. גם זה בסדר גמור. פה שחור יכול פשוט לשחק ככה. כל זה מת. אין פה אפילו עין אחת, אני לא רואה דרך להשיג. הקבוצה הזאת גם לא. אפילו לא שמתי לב. אפילו לא שמתי לב שגם זה לא חי.
שכחתי מזה. באמת שגם שכחתי שהאבנים האלה מתות. המשחק הזה הרבה פשוט... אין שום סיכוי לנצח אותו. מה זה גם אם האבנים האלה חיות, והקבוצה הזאת חיה, ואיכשהו גם זה חי. שפרוש משיג הוא שינצח. הפרש יותר מדי גדול. היה אפשר פשוט לחתוך את זה. טוב, זה לא משנה, הכל פה מת פשוט ביחד. לא טעות. חבל. אי אפשר לחתוך כאן. טוב, אין לי יותר מה להגיד מפה, בגלל שהמשחק הזה כל כך גמור. כבר לא כל כך משנה. טוב, גם אם שרוף משחק כאן נותן את אלה, גם יש פה מתחיל לנצח את המשחק כמובן. אין מה לסבך. כן, גם זה די ויותר, עם כמה ששחור הפסיד כאן, השפה שלו זה פשוט לא מספיק. הוא מוביל באיזה 50 נקודות. עם אלה. אין פה כלום. טוב, המשחק הזה פשוט נגמר יותר מדי מהר. אבל ברגע, כבר אחרי הווריאציה הזאת, שחקה כאן, פשוט היה יותר מדי. כן. חייבים לקפוץ כאן. לא כל מיני דברים. במצב הזה שחור מוביל בלפחות 30 נקודות לדעתי. טוב, משחק טוב.